שישי בידיעות אחרונות, שבעה ימים בגיליון כפול וחגיגי, פרויקט מיוחד, שלמה ארצי, קרן פלס, עידן רייכל ועוד עשרות כותבים יצאו לשטח ועשו את שביל ישראל לחודש מתנה, כוכבית 3778 אקולייף. עכשיו אנחנו אומרים שלום איתי מרקסון. שלום מיכל קספי. מה שלומך? טוב, גם היום, בהתאם לשיר, צריך שמישהו יממן לנו את שכר הדירה, ככה זה. כן. כן. חדשות ירוקות מסביב לעולם.